אנחנו הגענו לסוף ברכת, או לסוף, לאמצע ברכת הארץ, סוף נודה לך. אנחנו מסיימים, ועל מזון שהתזנו מפרנס אותנו תמיד, בכל יום, בכל עת ובכל שעה. המהר"ל נזקק לאריכות הזאת, יום, עת ושעה, והוא מסביר כדלקמן, בעמוד קמ"ם טור ימין, בדיבור המתחיל ואמר. ואמר שהתזן ומפרנס בכל יום, בכל עת ובכל שעה פירוש זה, כי האדם צריך לפרנסה כבי מה שמתחדש לו. הרי ראינו כבר קודם לכן שאחד היסודות הגדולים של ברכת המזון, זה הצורך של האדם אל הפרנסה. מפני שהאדם נברא חסר, והפרנסה היא זו שמשלימה אותו, מביאה אותו לידי קיום. וצורך הפרנסה הוא איננו דווקא מצטמצם במזונות, אלא בכל מה שמביא את האדם או מעמיד את האדם על רגליו, נותן לו קיום, מאפשר לו המשך הוצאת כוחותיו מן הכוח אל הפועל. אם כן, האדם צריך פרנסה, והפרנסה הזאת משתנה בהתאם לצרכיו של האדם, בהתאם לעיתות היום, וזה מה שהולך להסביר המהר"ל. פירוש זה, כי האדם צריך לפרנסה כפי מה שמתחדש לו, כי היום הוא צריך לזה, ומחר צריך לאחר. הכל כפי שמה שמתחדש לו הזמן, צריך האדם לפרנסה. כן, זה גדר זמן שמזמן לו לאדם, הזמן מלשון זימון, הוא מזמן לו מאורעות, מזמן לו חדשות, והזמן הזה יש בו צדדים לכאן ולכאן. המהר"ל דיבר על הזמן, שהזמן הוא רק לרעת האדם. זאת אומרת, באיזשהו מקום הוא מזמן לו ניסיונות, ואין שם, אין לו נצחיות, הוא גם מביא אותו אל סופו. ומאידך גיסא, אנחנו יודעים שהזמן זה צירוף של שתי הנהגות אלוקיות, הנהגה יותר עליונה, שהנהגת שם הוויה, והנהגה יותר תחתונה. זאת אומרת, בשתי מדרגות בהנהגת הוויה, כך מסביר הגר"א, והזמן זה ההגעה של העולם אל התכלית שלו בסוף האלף השישי. ולכן ההתקדמות היא ההתקדמות אל הגאולה השלמה, ויש בה תיקון של כל התקדמות של העולם, יש בה תיקון של העבר. ועל כן זימון המאורעות החדשים לאדם, הוא כמובן מביא את האדם לצרכים אחרים, וכל זה בכדי שאדם יוכל להשלים את עניינו בעולם הזה, או העם יוכל להשלים את עניינו בעולם הזה, והזמן מתחלק. אנחנו מחלקים אותו לכמה וכמה חילוקים, אנחנו מדברים על החילוקים היומיים, יש לנו יום, וביום אנחנו מחלקים אותו, לפי מה שמופיע בברכת המזון, בכל יום, בכל עת ובכל שעה. על פניו, כפי שנראה, החלוקה הזאת היא תמוהה, ונצטרך להסביר את מה שהוא אומר פה. עכשיו נראה מה הוא אומר. אז זה לגבי היום, כי היום צריך לזה, ומחר צריך לאחר, הכל כפי שמתחדש לו, הזמן צריך אדם לפרנסה, והעת, גם כן, לפני עצמו, כנראה בפני עצמו, דיינו דבר עומד לעצמו, כי היום יש לו עיתות מיוחדים, דיינו רגע זו מן היום או רגע זו מן היום, וזה נקרא בכל עת, ואין לה עת המשך זמן כלל, ואינה כמו שעה, כי יש לו כל שעה ושעה מן היום המשך זמן, אבל העת שהיא הרגע מן היום, אין לה המשך זמן, ואין עת זו כמו זו, מתחדש לו דבר בעת מיוחד. כן, המונח עת או עתה, כפי שתיארו אותו הקדמונים, היא נקודת זמן שהיא הגבול שבין העבר לבין העתיד, היא נקודת ההווה שהיא נטולת זמן. כן, זו סדרה מתכנסת של העבר עד נקודה כלשהי, ומכאן העתיד. הנקודה ההווית הזאת נקראת עת, אין לה משך. דבר שהוא, מי שאי פעם מתעניין בפרדוקסים של זנון, אז הוא יכול להבין איך יכול להיות דבר שאין לו משך, גם אין לו זמן, והוא מצטרף, או צירוף כל העיתות הללו יוצרים יום שלם, זה לא ענייננו. עכשיו, על כל פנים, זאת התפיסה שאפיינה את מה שהמהר"ל אומר פה. לכאורה העת, כיוון שאין לה זמן, מה המשמעות הדבר שיש התחדשות עדה? צרכים בכל עת, הדבר הזה עוד צריך ביאור, תכף נסביר אותו. לאחר שאמרנו בכל עת, הוא אומר בכל שעה. יש לכל שעה ושעה מן היום המשך זמן, כן, זה השעה, אנחנו מחלקים את היום בדרך כלל ל-12, או ל-24, אם אנחנו מדברים על היממה. מכל מקום, שעה בוודאי זה פשוט שיש לה המשך זמן, אבל העת שהוא הרגע מן היום אין לה המשך זמן, והנה את זו כמו זו, הוא מתחדש לו דבר בעת מיוחד. הוא פירוש בכל שעה, כי השעה חלק מן היום, כי השעה נחלק לשעות, היום נחלק לשעות, ובשעה זו צריך לדבר זה, ובשעה זו צריך לדבר אחר. כלל הדבר, כי האדם הוא בעל שינוי,
וצר לפרנסה כפי מה שמתחדש, זה הנתון הבסיסי. עכשיו אנחנו אומרים שהשינויים הללו הם בכל יום, בכל עת ובכל שעה, ותכף נסביר את זה, שמתברך נותן לו פרנסתו בכל יום כפי מה שהתחדש לו היום, וכן העת מן היום שהוא רגע מן היום או שעה שהוא חלק מן היום, וזה מבואר. מפני כי שייך לומר רגע על היום, וגם כן שייך לומר רגע על חצי היום או שליש היום, לכך אמר בכל עת אצל ובכל יום. אז עד כאן הביאור שלו, ואנחנו צריכים לתת לזה פשר. אז כמובן מה שהתכוון המהר"ל הוא טענה כזאת. הוא אומר כך, היום, אנחנו יכולים לבחון את היום במרחב של החודש או במרחב של השבוע או השנה, זאת יחידה בסיסית במרחבים הללו שהם מרחבים מובחנים, וכל יום עומד לעצמו, אבל ביום עצמו, יום הוא עולם שלם בפני עצמו. והיום עצמו מתחלק לאיתות, או פה אנחנו מדברים על העת כשהיא לעצמה, אלא יש לנו את השחר, את הבוקר, יש לנו את הצהריים, יש לנו אחרי הצהריים, יש לנו ערב, לילה, ויש לנו 6 שעות ביום, 3 שעות ביום, וכן הלאה וכיוצא בזה. זאת אומרת, עת מן היום, אנחנו לא מדברים על העת הספציפית, אנחנו מדברים על העת מן היום שכוללת את כל משך הזמן עד אותה עת. אז זה החלוקה השנייה. החלוקה השלישית היא היחידה הבסיסית של היום, שהיא יחידת השעה. הוא כמובן לא מדבר על יחידות פחותות מזה, כי דיינו שאנחנו מכירים בשעה על פי תנועת השמש, שאנחנו לא יכולים להבחין מעבר לזה, כן? ויש מחלוקת בפסחים, מסכת סנהדרין, אם אדם טועה בשעה או אדם לא טועה בשעה, או אדם לא טועה בכלום, טועה בחצי שעה. כל פנים, יחידת השעה, זה היחידה שהיא מובחנת יחסית על פי דרגות השמש, ולכן אנחנו מבחינים בכל יום, דיינו יום מיום אחר, בכל עת, דיינו עת בכל יום, יכול להיות העת הזאת היא הבוקר עד נקודה מסוימת, הצהריים עד נקודה מסוימת, אין לה גבול מסוים, אלא עד עת מסוימת שיק של עצמה אין בה כלום, אבל זה מרחב מתוך היום, ובמסגרת, באופן יותר פרטי, על יחידה יותר קטנה של היום היא השעה. זה כנראה כוונתו של המהר"ל בהבחנה שהוא עושה בין יום, עת ושעה. ופה צריך להוסיף, הוא עוד מאיר על המושג רגע, למה בחרו במונח עת ולא במונח רגע, מפני שמונח רגע הוא מושג רב משמעי, שיכול לכלול את היום, יכול לכלול חצי יום, שליש יום, רבע יום, וכיוון שהוא גם כולל את היום עצמו, אם אמרת יום, לא תאמר רגע, עדיף לך שתאמר עת. זה כנראה כוונתו. אז בזה סקר המהר"ל את כל העניין, וכללו של דבר השינויים הבאים על האדם באים באופנים שונים, כמובן איכויות השינויים משתנים בהתאם לזמנים, בהתאם לשעות, ובהתאם לזה אדם צריך את פרנסתו, והטענה הזאת היא טענה די פשוטה. עכשיו נעבור לקטע הבא. ואמר ועל הכל אנחנו מודים לך, כי על כל העשרה אנו נותנים הודיה על השם יתברך, כי כשם שההודיה היא בעשרה, כך ראוי שתהיה ההודיה על עשרה זו הודיה שלימה. וכן לחמי תודה הוא 4 מינים, עשרה עשרה ודי בזה למייבין. זאת אומרת, כשם שדין של הודאה, כשאדם מברך ברכת הגומל, הוא צריך לומר אותו בעשרה ושניים זקנים, כמו שהגמרא במסכת ברכות אומרת, וזה מפני שיש פה פרסום שלם על ידי ריבוי האנשים המקבלים את הודעת, את הסיפור הנס שלו, משהו מהארבע שחייבים להודות, כך כאשר אתה רוצה לתת הודעה שלמה, אתה נותן הודעה שלמה על 10 דברים, כי 10 מאפיין שיעור כל מה שלם, דיברנו על זה כמה פעמים, וראינו לאל את פירוט אותם 10 דברים. נותן המהר"ל מקבילה, שהרי לחמי תודה, כאשר אדם, 4 שצריכים להודות, בזמן שבית המקדש היה קיים, ההודעה הייתה על ידי זה שהוא מביא קורבן תודה, קורבן תודה עם הלחם, הוא מביא 4 לחמים, זאת אומרת יש 4 סוגי לחמים, 3 מצה ו1 של חמץ, וכל אחד מהם 10. כן, זה כנגד 4 מדרגות, יש לנו 4 יסודות, או אפשר דצחם 4 מדרגות, לענייננו זה, או, כן, זה בעיקרון זה לפי 4 יסודות, והמצה יותר מרוממת מהחמץ בבחינה מסוימת, אצל המהר"ל לפעמים החמץ יותר מרומם מהמצה, אבל השלמת כל המדרגות היא על ידי 10, ולכן צריך 10 חלות, כי זה הודיה שלמה,
והוא הודין לעשרה פרטים, כאשר אתה מצרף את כולם בהודעה, אם כולם מצטרפים לעשות את ההודעה, הודעה שלמה. זה עניינו של מה שאנחנו מסיימים, ועל הכל אנחנו מודים לך ומברכים אותך. פה יש לנו שני דברים, אנחנו מודים ומברכים. מה היחס בין שני הדברים האלה? אומר המהר"ל, כבר אמרנו כי ההודעה היא על דבר שאם לא היה, השם יתברך נותן לו, לא היה לו קיום. שכל הודעה כאשר הציל אותו מן הסכנה, כן? ולכן ארבעה חייבים להודות, מי שבכל הארבעה אלה סימנה חיים וכולם, הם יוצאים ממצבם הרגיל ונכנסים למקום סכנה, והצלתה מן הסכנה והשבתם אל היישוב, כל אחד לפי מה שהוא, אם הוא היה בכלא, אם הוא סבל לחולי ועמד למות, או שהוא היה רעב, או שהוא היה בים, בכל המקרים הללו, כל הארבעה הללו, יוצאים ממצבם הרגיל וקרובים אל המיטה וחוזרים לחיים, לכן הם מודים על הצלתם. ולכן ההודעה בכללותה בברכת המזון היא על זה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו קיום, וכבר ראינו את זה בברכה הראשונה בברכת הזן. ההודעה על הקיום היא מעין הצלת האדם, היא מעמידה את האדם על הגלם, נותנת לו אפשרות בסיסית לקיום, ולאחר שהאדם קיים אפשר להשפיע לו שפע טובה, זה בחינת הברכה, כי אתה לא מברך אלא דבר קיים. אתה לא יכול לברך דבר שהוא לא קיים. ולכן הסדר הוא מודים לך ומברכים אותך. אומר המהר"ל, ומברכים ברכה היא על הטוב. השם יתברך נתן לאדם פרנסה, ואם לא נתן לו, לא היה לו קיום. ולכך נותן השם יתברך הודעה על זה, ולא די שנתן לו קיום, רק אף הסביע את נפשו עד שהוא שבע והוא בטוב, ועל זה שייך ברכה. זאת אומרת, ישנה פה שתי מדרגות. המדרגה הראשונה היא מדרגת הקיום הבסיסי, והמדרגה השנייה היא מדרגת השביעה, שהשם משפיע בעין טובה לאדם ונותן לו סובע הנפש, והסובע הזה הוא מה ש... מרומם את האדם לברך את השם יתברך על הטוב, כי הרי הקיום שלו הוא נצרך, שאלמלא שהקדוש ברוך הוא נותן לו קיום, אז הוא לא היה קיים. וכיוון שעניינו של האדם הוא לברך, לא רק להודות אלא גם לברך את השם יתברך, או לתת לו אפשרות של התפתחות, לא רק להשאיר אותו על מצב ההצלה מן המוות, לכן כנגד השפע הזה שהקדוש ברוך הוא משפיע על האדם, הוא מברך. השפע הזה הוא כמובן עומד לו לאדם לניסיון, אם לדעת כיצד להשתמש בו. כן, אם השפע הזה הופך להיות לרועץ, כמו בבחינת כסף הרביתי לו זר עשו לבעל, או שעל ידי זה שיש לאדם שפע, הוא יודע לנצל את השפע הזה, לייחד את כוחותיו, או להסיר דאגותיו מליבו, ולייחד את כוחותיו לעבודתו של השם, כמו שהרמב"ם מסביר בהלכות תשובה בפרק ת' שכל הנביאים לא נתעבו אל לימות המשיח, שבימות המשיח אנחנו יודעים שיש שפע, כמו שאנחנו יודעים מהגמרא מסכת שבת, הרמב"ם מזכיר את זה, המעדנים יהיו מצויים כעפר בהקדמה לפרק חלק על פי אותה גמרא, וכל התכלית הזאת היא בכדי כשאדם יהיה משוחרר, אדם לא חי חיי שרידות. אנחנו אבותינו או אבות אבותינו בזמן השואה וגם כן, זאת אומרת גם אחרי זמן השואה, בתקופת הצנע, אנשים חיו חיי שרידות. בזמן שאתה חי בתודעה של שורד, אתה לא יכול להתפתח. מאידך גיסא, כאשר אתה נמצא בתודעה של שורד, ואם אתה לא תישאר, לא יישאר כלום, אז אתה מוציא את כוחותיך בצורה הכי מרשימה אל הפועל. לכן חכמי ספרד, או הרמב״ם עצמו שחי בלי ספק בתודעה של שרידי חרב, ממש, פליט, שאם הוא לא יגלה את מה שהוא צריך לגלות, זה לא יהיה. או עוד אלו שהיו במצבו, אז הם השקיעו את כל חייהם כלתת את מה שיש להם לדורות הבאים. זאת אומרת, זה באיזשהו מקום הולך לשני צדדים. עם שהוא בזמן סובע, או שהוא מאוד מתפתח, או שהוא מאוד מתנוון. דיינו נכנס למצבי שחיתות, חיוצא בזה, וזה ניסיונו של העם, ניסיונו של האדם. הוא עדין לגבי האדם הפרטי, או שהוא... הסובע הזה בבחינת רוצה מנהל או נפש לא שבעה, ואז הוא מתעסק בהרבעת רכוש או בכל העניינים הללו, וזה בעצם מפסיד לו את האפשרות לפתח את צדדיו הרוחניים. לכן כמה מי יש הצליחו לשאר? אני אתן לך דוגמה, הנה
עמים שהצליחו היום במערב, מה הבעיה? לדוגמה, דוגמה קלאסית זה רומא. רומא נפלה או נכבשה על ידי הויזיגותים, נכבשה כמה פעמים, אבל אחד הטענות המרכזיות, נפילת רומא זה שחיתות היתרה, היה להם עושר יוצא מגדר הרגיל. גם דוגמה מובהקת, מרתקת ביותר, זה נפילת הממלכה הפרסית בידי המוסלמים. זה לא עם בכלל, זה אוסף של חוליגנים שהגיעו מהדרום, כן? מערב הסעודית. איך הם הצליחו לכבוש את זה? זה אחד החידות ההיסטוריות. אבל הייתה שם שחיתות. כמו שסין נפלה לפני המונגולים של ג'ינגיס חאן וכל המערב עם קובלאי כאן, איך הוא הגיע לכל האזור הזה? ואיך היוצא בדברים הללו, כל אימת שאתה רואה שחיתות יתרה, אותו דבר היה, אתרוסקים, כבש אותם, לא זוכר, פיזר או אחד מאלה המרושעים הספרדים, שכבש אותם, איך הוא כבש אותם? הם היו אנשים בעלי עושר עצום, אבל גם שחיתות. וצריך אדם, החי ייתן לליבו, ואנחנו לא נעריך בנקודה הזאת. טוב. ובגמורה פרק שלושה שנאכלו, תניא רב אליעזר אומר, כל שלא אמר ארץ חמדה טובה ורחבה בברכת הארץ, ומלכות בית דוד בבוני ירושלים לא יצא ידי חובתו. נחום הזקן אומר, צריך שיזכור בברית, דהיינו בברכת הארץ. פלאימו אומר, צריך שיקדים ברית לתורה, שזה ניתן בשלוש בריתות, דהיינו התורה ניתנה בשלוש בריתות, בהר סיני, באוהל מועד ובערבות מואב, ומילה ניתנה ביוד ג' בריתות כמניין מספר הבריתות שמופיעות בפרשת המילה בסוף פרשת לך לך. וצריך שיאמר הודעה תחילה וסוף, כמו שאנחנו אומרים, ועל הכל אנחנו מודים לך, אחרי שפתחנו נודה לך השם אלוקינו. והפוחת לא יפחות מאחד, דיינו מאחד משלושה הדברים הללו, דיינו ברית ארץ, ברית ותורה. וכל הפוחת מאחד, הרי זה מגונה, וכל החותם מנחיל ארצות בברכת הארץ, ומושיע את ישראל בבוני ירושלים, הרי זה בור. כן, הוא יסביר את זה בהמשך. וכל שאינו אומר ברית ותורה בברכת הארץ ומלכות בית דוד בבוני ירושלים, לא יצא ידי חובתו. אומר את הגמור, אמסאל אל רבי אלעד, אמר רבי אלעד, אמר רבי יעקב, ברך משום רבינו, דיינו משום רב, כל שלא אמר ברית ותורה בברכת הארץ ומלכות בית דוד בבוני ירושלים, לא יצא ידי חובתו עד כאן. כבר בארנו פירוש ארץ חמדה, טובה וחבר, ראינו שיש פה שלוש מדרגות, ראינו אותן בכמה וריאציות, כי אילו הגימל עיקר שבח הארץ. ומה שאמר שצריך שיזכור בברית ותורה, ומה עניין ברית ותורה לברכת הארץ? מה הצירוף הזה, שהוא צירוף מעכב לדעתו של רב, על הכל, ונודה לך השם אלוקינו, על שמחלת לאבותינו ארץ, ארץ חמדה טובה ורחבה, ועד שהוצאתנו מארץ מצרים ובדיתנו מבית עבדים, ואמרנו שהמהר"ל לא התייחס לפסקה הזאת, ועל תורתך שלימדתנו, לפי נוסח אשכנז קרוב את זה מה שנראה, על תורתך שלימדתנו ועל חוקיך שהודעתנו, לפני זה, ועל בריתך שחתמת בבשרנו ועל תורתך שלימדתנו, אצל הספרדים ברית, תורה, הם בלי כל העריכות, אבל הרעיון הוא שאנחנו מזכירים ברית ותורה בברכת הארץ, כי אנחנו חותמים ברוך אתה השם על הארץ ועל המזון, מה עניין ברית? ותורה אצל ארץ ומזון. לכאורה הם היו צריכים לחלוק לעצמם מדור בפני עצמם, ובוודאי ובוודאי לא בברכת המזון. אתה רוצה ברכת התורה, אתה מברך על התורה. אבל ברכת המזון, מה התורה מצאה למקום פה, והוא הדין לגבי הברית? זאת שאלתו. אומר המהר"ל יסוד, שעולה מן הכתובים בבירור, ונראה נסביר את זה תכף. אומר, כבר בארנו, קראתי את זה, כי אלו השלושה גמי שבח, ומה שמה שצריך שיזכור בברית ותורה, מה עניין ברית ותורה לברכת הארץ? פירוש זה, כי כמו שהארץ היא קדושה נבדלת משאר ארצות, לכך, כן, אז מה העניין? הארץ הזאת, ארץ נבדלת משאר ארצות, ארץ אשר עיני השם אלוקיך, בא תמיד מראשית השנה עד אחרית השנה. הארץ הזאת נבדלת בכמה וכמה מעלות, ארץ שהשם הוא המשגיח עליה בפרט. וסגולת ארץ הצבי, ודיברנו על זה בעבר, לכן ארץ ישראל איננה דומה בשום צד לשאר הארצות, למרות שבצד החומרי הגשמי יש הזדמנות מה, אבל מצד ההשגחה האלוקית שיש בארץ הזאת לא ראינו כמותו בשום ארץ, ממש, וזה הדבר הזה, דברים שהעדות היסטורית ברורה, מובהקת מורה על הדברים האלה. אז זה סגולתה של ארץ ישראל המיוחדת, באשר היא ארץ בעלת סגולה נבדלת, אלוקית.
הסגולה הזאת היא זו שדורשת מהיושבים על הארץ שיתאימו את עצמם גם כן לאותה מעלה. ולכן אומר המהר"ל, כי כמו שהארץ היא קדושה נבדלת משאר ארצות, לכך ציווה שיהיו נימולים. הברית שאנחנו הבריתך שרתמת בבשרנו היא מה שמייחדת את עם ישראל משאר האומות. כן, כמו שהרמב"ם המורה בג' ממתת בטעמי המילה, הטעם השני זה להיות, לייצר קט מייחדים. זה עניין המילה, שהיא מבדילה את עם ישראל משאר אומות. והרי כידוע, ישמעאלי מהול, גבעוני מהול, לא נחשב לכלום. והמהר"ל כנראה לא נקט כשיטת הרמב"ם שבני כתורה חייבים במילה, אשר על כן זה דבר מיוחד רק לעם ישראל. זה שחיכו אותנו ישמעאלים, כמו עוד הרבה דברים שחיכו אותנו, אבל אין לו תורת מהול בכלל, הוא ערה לכל דבר ועניין עם כל המשמעויות. ולכן אומר המהר"ל, כי צריך לארץ אומה נבדלת משאר אומות, כמו שהארץ נבדלת משאר ארצות, ואין דבר שנבדלים בו ישראל לגמרי משאר אומות, רק המילה. והיא קדושה, מפני שהמילה, או קדושה, מפני שהמילה היא הסרת העורלה, שהיא גנות וגנאי גשמי חומרי. לכן סילוק העורלה היא קדושה. לכן אנו אומרים, אשר קידש ידיד מבטן. זאת נקודה ראשונה, המילה היא קדושה. קדושה, המערב פה משתמש במשמעות הבסיסית של הפרשה והבדלה, כי היא מבדילה את האדם מן הגנות הגשמית. אמרנו כמה פעמים על פי הגרא, שהיסוד הגדול של ברית מילה היא זו שמאפשרת חיבור הרוחני לנפשי אצל האדם. ואדם לא מהול, הוא לא יכול להשיג את התורה, כי התורה נישגת לו רק כאשר נפתח הערוץ של הרוח שבאדם, שהוא מתחבר אל הנפש שבאדם ומתקן אותו. זה, הברית הזאת היא מה שמאפשרת את החיבור ביניהם, משני חלקי האדם, הצד הבהמי שבו, דיינו הצד הנפשי, בהמי לא במובן החומרי בלבד, אלא במובן הכללי של האדם שמפעיל את הגוף, עם צד הרוח שבו בחינת נשמת היא, אכן רוח היא באנוש, נשמת שדי תבינם, הברית בגימטריה תריאג, במקוי לזה תריאג, היא מאפשרת את חיבור תריאג הרוח עם הנפש. זה היסוד שאמר הגרא, ובזה מוסר האדם מן הצד הגשמי, השקיעה בגשמי. ואז אדם על ידי הברית זה רק הכנה, כי הרי אחרי ככלות הכל יש הרבה אנשים שהם מלו, שהם נימולים, אבל הם חוזרים, ובבחינת מה שקרוי אדם הראשון מושך בור לתואיה, הוא מחזיר את עצמו כאילו לא מרול, וחוזר ושוקע בתוך כל הגשמיות והגנאי. אבל התורה הזאת, הברית הזאת מאפשרת לו לאדם להתעלות למעלה רוחנית, והתיקון שלו הסופי הוא על ידי התורה. אם כן, המילה היא תנאי הכרחי להסרת הגנאי והגנות, וידוע שהעורלה היא הגנאי והשלמת האדם היא רק בהסרת העורלה, כמו שכתוב על אברהם, התהלך לפניי והיה תמים ואתנה בריתי ביני וביניך, מובא ברש"י שם עם שם אברהם, שהיה חסר את השלמת האיברים עד שנימול, ואברהם עולה בגימטריה רמ"ח, בזה תוקנו רמ"ח איבריו הרוחניים, שהם מפעילים את הרמ"ח הגשמי, והוא עדין לגבי כל אדם. זה הכנה לאותו תיקון של רמ"ח איברים, הכנה בלבד. ועוד צריך להזכיר התורה בברכת הארץ, וזה עוד יותר מעלה של קדושה, כי המילה הקדושה היא סילוק העורלה שהוא גנות וגנאי גשמי. שימו לב למילה גנות, האדם הערל ומגונה. אחד התארים של הגוי זה הערלים, פלישתים הערלים, ככה הם נקראים. הרי וכי, אם פלישתי, אתה לא יודע שהוא פלישתי, למה אתה מוסיף לו ערל? הרי זה כמו שאנחנו אומרים על הגויים שהם שקץ, כן, ככה הם מדברים עליהם בחוץ לארץ. ערל, פירושו של דבר שהוא אדם שהוא מגונה ואין לך מה להתקרב אליו, כמו שאתה אומר על אדם שהוא תמה, אתה אומר אדם שהוא ערל. והרי כל הפורש מן העורלה כפורש מן הקבר, כך אומרת הגמרא בפסחים בצדיק ב' שיטת רבי עקיבא, והיא מפני שהוא פורש מן התומה ומן הגנות, גם התומה היא סוג של גנות. מכל מקום, התורה היא איננה מטפלת בגנות, היא מטפלת בשיערי הגשמיות שיש בו באדם. היא קדושה שרת גשמי לגמרי, מי שמאפשרת לאדם להוציא את כוחותיו השכליים
להידבק בהשם מתברך אל הפועל, ושניהם שייכים אל הארץ. איך? היינו סילוק גנות, וגנאי הגשמי היא העולה, ועוד על ידי זה התורה שהוא סילוק הגשמי לגמרי, כי כאשר יש להם הארץ שהיא נבדלת בקדושה מכל הארצות, זכו ועלו גם כן למילה שבה ישראל נבדלים מכל האומות מצד שאין בהם פחיתות העולה שהיא גנות גשמי. ועוד הם נבדלים יותר במה שיש להם התורה השכלית הנבדלת מכל חוכמה, כי עיקר קיומה של התורה היא בארץ. עכשיו אנחנו יודעים שעם ישראל לא מעל 40 שנה במדבר, משהו לא אמור להגיע לארץ, אמור להסתובב עד תום כל הדור אנשי המלחמה. כאשר תמו כל הדור אנשי המלחמה והם עמדו להיכנס לארץ, הדבר הראשון שעושה יהושע, מעל אותם. רק אחרי המילה יכול היה להקריב את קורבן הפסח, כי יוצא בדבר הזה, כאשר עם ישראל יוצא ממצרים, הוא יוצא ממצרים להגיע לארץ, הדבר הראשון שהוא עושה כדי לחזור לכרות ברית עם הקדוש ברוך הוא, זה מילה. כי בלא מילה אין ברית. הברית אחרי המילה היא ברית הפסח. אחרי ברית הפסח, עם ישראל יכול לכבוש את הארץ, כאשר עיקר תכליתו של היישוב של ישראל, עם ישראל בארצו, מושלם על ידי קיומה של התורה. נמצא שהמעלה של הארץ היא בזכות מילה ניתנה הארץ לאברהם, כמו שכתוב, היא תלך לפניי ויהיה תמים ואתנה בריתי ביני וביניך, ואז הוא מבטיח לו את הבטחת הזרע והבטחת הארץ. הדברים הללו קשורים זה בזה, וגם יהושע בפרק ה' מסביר מדוע עם ישראל לא מעל עד עכשיו, שהם לא יועדו לארץ אלא יועדו למות. משעה שהם הפכו להיות מיועדים לארץ, אז מעלו אותו דור שנכנס לארץ. לכן יש קשר מהותי בין שני הדברים הללו. הארץ שהיא קדושה, היא מבדילה את עם ישראל מן האומות, היא נקודת בארץ, בעצם השגחת השם מתברך על היושב בארץ. לכן אדם צריך להכין את עצמו לאותה השגחה על ידי הקדשת גוי, על ידי הסרת הגנות מגופו במילה, זה קדושה ברמה ראשונה, והקדושה השנייה זה רוממות מעלת האדם באשר הוא, וזה על ידי התורה. טוב, אומר המהר"ל, ועוד הם נבדלים יותר במה שיש להם התורה השכלית הנבדלת מכל חוכמה, מפני שיש לחשוב כי הארץ שנתן השם יתברך לישראל היא בתחתונים ואין לה המעלה האלוקית. היה עולה על הדעת, טוב, ארץ ישראל נבדלת משאר ארצות, עיני השם אלוקיך בה, יש בה השגחה, ומי שלא שומר על חוקות התורה בארץ גולה, אבל איזה מעלה מיוחדת יש לה. לכן צרפו בברכת המזון את עניין הברית והתורה אל הארץ, לאמור שמעלת עם ישראל והיבדלותה מן האומות בברית ובתורה, הברית כמו שהוא אמר קודם לכן והתורה, ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה, כי מי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים ככל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום, שזה הבדלת ישראל מן האומות. מדוע נקרא שמו הר סיני, שירדה שנאה לאומות העולם? קיצור, התורה היא זו שמבדילה אותנו מן האומות. ההבדלה הזאת מן האומות מתאפשרת רק בזכות הארץ. אז לכן אומר, מפני שיש לחשוב כי הארץ שנתן השם יתברך לישראל בתחתונים ואין לה מעלה אלוהית, על זה אמר שצריך להזכיר בברכת הארץ ברית ותורה, כי בשביל הארץ זוכים ישראל אל שני דברים, אלו דיינו המילה והתורה, ועל ידם ישראל נבדלים אלוהים לגמרי. לכן אמרתי לכם, הראיה מיהושע, הראיה נפלאה מאוד, שכשעם ישראל לא יועד להגיע לארצו, דיינו דור המדבר שהיה אמור למות, לא מעלו. אמנם הגמרא במסכת יבמות אומרת לא מעלו, כי לא נשבה להם רוח צפונית, אבל היא גופה, למה לא נשבה? מה הסיבה? זאת ממש. טוב, ועוד הם נבדלים, את זה קראתי, כי בשביל הארץ זוכים ישראל לשני הדברים, דיינו המילה והתורה, אבל ידם ישראל נבדלים אלוקים לגמרי. המילה בישראל נבדלים מן פחיתות הגשמי, שהיא האורלה, ובתורה יש להם המעלה הנבדלת לגמרי. כן, לזה הוא כותב הרבה מאוד מקומות, וכל זה זכו בשביל הארץ, כי הארץ נבדלת משאר ארצות בקדושה. ובשביל זה, כן, עשר קדושות הן, כמובן ארץ ישראל, קדושה מכל שאר הארצות, ובשביל זה קנו, זכו לקנות עוד מעלה, היא המילה, ועוד יותר על זה התורה, והכל מצד זכות ארץ ישראל. כי שם ראוי להיות התורה, כי אוויר עד ארץ ישראל מחכים, ולכן אמר, זאת אומרת, מה שאומר זה אוויר עד ארץ ישראל מחכים, רק באוויר עד ארץ ישראל אפשר להשיג את השגת התורה על המיטתה,
ולכן אמר שצריך להזכיר בברכת הארץ ברית ותורה ואבן הדברים האלו מאוד. אז יש לנו פה שלוש מדרגות זה על זה, יש לנו את המדרגה הקיומית הבסיסית של העם זה הארץ, מדרגת הסרת הגנות מן האדם שזה המילה, והמדרגה היותר עליונה שהיא כנגד השכלי זה המעלה התורנית, לפי האופן שהמהר"ל בדרך כלל מסווג את הדברים שזה גוף נפש שכל, אז בהקשר הזה הקיום של העם, הקיום החומרי של העם בהשגחה האלוקית זה הארץ, תיקון הנפש של האדם זה במילה, דיינו הסרת הגנות מהגנות ותחילת הגשמי, ותיקון השכלי שזה הסרת הגשמי לגמרי והדבקות שבו זה התורה, וכולם מושתתים על הארץ, כי בלא הארץ אין משמעות לברית ותורה. ואל תשאלו הרי יצאנו לחוץ לארץ, מפני שאף על פי כן זה מקרה כמו שהמהר"ל הסביר בספר הנצח, ואין כאן המקום להאריך. טוב, צריך להקדים, הוא ממשיך, צריך להקדים ברית לתורה, שזה ניתן בשלוש בריתות וזה ניתן ביוד ג' בריתות. כל זה קשה. למה ניתנה המילה ביוד ג' בריתות והתורה ניתנה בג' בריתות? דבר זה מפני כי הברית הוא החיבור שיש בין שני דברים. המילה שהיא בגופו ובעצמו של אדם היא ברית וחיבור עם השם יתברך יותר מן התורה. לכן על המילה נחרטו יוד ג' בריתות, שזה בשביל הברית של המילה שהיא בבשרם שהוא ברית גמור, ועל ידם זכו להיות להם גם ברית התורה שהיא מעלה עליונה שכלית. המהר"ל במקומות אחרים, זה הכל בנוי פה על הגמרא, זה אומנם גמרא בברכות, אבל עיקר העניין זה גמרא בנדרים אל המדבא. אז שם מסביר המהר"ל את עניין י"ג הבריתות, כידוע י"ג גימטריה, אחד גימטריית האהבה, החיבור השלם, כריתת הברית, אומר המהר"ל, הוא ברית גמורה היא רק בין שניים, לא יכול להיות לאדם ברית עם כמה אנשים באותה מדרגה, כן, אם אנחנו מדברים על ברית גמורה, יכולים להיות ברית אינטרסים, אבל ברית גמורה היא בין שניים בלבד, והיא יוצרת אחדות, ומאחר שהברית חתומה בבשרו של האדם, שהיא הווייתו העצמית של האדם, או הגילוי של האדם, ממש האדם העצמי, או הבשר שלו על כל פנים, מיוחדת לו, לכן הברית נחרטה ביוד ג' ברית, יש יוד ג' בריתות עליה, שהן בבחינת מה שמאחד ומחבר את האדם אל מי שקראת איתו ברית. זה יוצר איזושהי מחויבות גמורה של האדם לבוראו בקריטת הברית. וכמובן, הקדוש ברוך הוא באותה מידה גם מחויב לאדם. וכל זה אם אדם שומר את בריתו. אבל אם אדם מפר את הברית, מושך אורלתו, כמו שכתוב על אדם הראשון שמושך באורלתו היה, כופר בעיקר ודברים מעין אלה, אין לו שמירה בהיבטים האלה. אברהם אבינו, מי שמושך אורלתו, כתוב שם אברהם אבינו יושב בפתחה של גיהינום, ומציל משם כל מי ששמר על בריתו, דיינו שומר הברית ולא משך באורלתו, אבל מי שמשך באורלתו, כמו בעל הגויה, כל הדברים הללו זה סוג של משיכה באורלתו, אין, אברהם אבינו לא מחלץ אותו מן הגיהינום. והעניין הוא מפני שהברית היא התקשרות בין השם לבין האדם. לכן האדם צריך לשמור על העניינים הללו, לשמור לא להיות מגונה. אז זה העניין הראשון. לכן, כיוון שזה בעצמו של אדם, נחתו עליו י' ג' בחינת אחד, זה מה שקרוי ברית גמורה. מה שאין כן תורה, לא כל אחד זוכה לתורה. יש אנשים שלא זכו להבין את התורה, לא זכו להתקשר לתורה, אולי קיומו מצוותיה מי יותר או מי פחות, אבל כיוון שזה יותר עניין שכלי, יותר עניין של השגה, בזה יש הרבה מדרגות. מה שאין כן בברית שהיא עניין אחד שווה אצל כולם. וזה גם מעלה יותר, היא משלימה את האדם, אז זה זכו להיות להם גם כן ברית. תורה שהיא מעלה עליונה שכלית. מקום מקום ברית המילה קודמת שהיא ברית גמור בגופו של אדם, לכן ברית המילה שלה היא ג' בריתות והיא קודמת. מה שדווקא ג' בריתות נחרטו על התורה ויוד ג' המילה אין כאן מקומו, אז גם אנחנו לא נזקק לזה. כל הפוחת לא יפחות מאחד, כי גם על ידי אחד, דיינו אם אתה מזכיר ברית או תורה, או אפילו הארץ, נזכר מעלת הארץ גם כן שזכו ישראל להיות נבדלים מכל האומות, כאשר יש להם ארץ שהיא נבדלת מכל האומות. וצריך שמה בברכת הארץ, נודה לך תחילה וסוף. עכשיו אנחנו יודעים ש... כן. אז השאלה למה הברית והתורה
דווקא אצל הארץ לאמזון, ולא יודע למה התפסתי, אבל לא עונים על למה דווקא אצל אמזון, ונתמינו למה בארץ. טוב, נגיע, אתה על אמזון נגיע בסוף. זה, אתה חותם על הארץ ועל המזון, אבל, על, טוב, אבל זה העיקר שלא היה על הארץ, כי הרי כל שלא אמר ארץ, ברית ותורה לא יצא ידי חובתו על הצירוף הזה הוא דיבר. צריך שיאמר ברכת הארץ, נודה לך תחילה וסוף, כן, אנחנו אומרים מודה לך השם אלוקינו וכולי, ועל הכל אנחנו מודים לך ומברכים אותך, מי היי, כבר אמרת נודה קודם, תרתי, למה? אומר המהר"ל כמה תירוצים, צריך שיאמר כמה הסברים שהם בנויים כמובן לפי, לפי שיטתו זו על גבי זו. צריך שיאמר בברכת הארץ נודה לך תחילה וסוף, בתחילה אומר נודה לך, ואחר כך אומר ועל הכל אנו מודים לך וזהו בסוף, מי היי. ויש לפרש זה כנגד ביאה ראשונה שניתנה להם הארץ וכנגד ביאה שנייה. כי קדושה ראשונה קדשה לשעתה ולא קדשה לעתיד לבוא, ולכך צריך שיאמר שתי הודעות. איך? כי אנחנו אומרים נודה לך השם אלוקינו על שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה. הנחלה לאבות, הכוונה לדור, לדור באים, דור נכנסי ארץ בזמנו של יהושע. ואז נתקדשה הארץ קדושה ראשונה. ועם ישראל יצא לגלות וחזר, ועוד פעם יצא לגלות ומשתוקק לחזור לארץ. אבל על כל פנים, גם אחרי ההודעה הראשונה, גם אחרי שבטלה קדושה ראשונה, עדיין חזרו עם ישראל לארץ, ומשם הקדושה הזאת עומדת לדורות שקדושה שנייה לא בטלה, ומתוך כך אנחנו מודים לו על שתיהן. זה כנראה הדיוק שלו, על שנחלת לאבותינו, ועל הכל אנחנו, לפי גרסתו, אנו מודים לך. זה הסבר ראשון, כן? זה יהיה מדויק לאבותינו. אמנם עיקר אתה, זאת אומרת זה טוב, זה דרך הפשט הפשוט, אבל זה לא מסביר, זה קדשה לשעתה, לא קדשה לעתיד לבוא, למה צריך שתי הודעות, האם שתי הודעות הללו הן מהותיות או מקריות, כי זה שעם ישראל גלה, כן, גם אם לומר לא מקרי, כן מקרי, אבל זה לא היה, היעד היה שהוא לא יגלה, אז עקרונית, אילו העם ישראל לא היה גולה, הוא לא היה צריך להגיד אלא הודעה אחת, אומר אמרה לו, יש עניין מהותי באווירת שתי הודעות. אומנם עיקר הטעם שצריך להזכיר הודעה תחילה וסוף, כי ברכה זאת שייך בהודעה, כמו שאמרנו, כי ההודעה שייך דווקא בברכת הארץ. ולכן כמו כל ברכה שנה סמוכה לחברתה, צריך שיאמר בברכה תחילה וסוף, בברכה זאת שייך הודעה, לכן ייזכר בהודעה תחילה וסוף. וזה מורה על הודעה שלמה. כמו כאשר אומר ברכה תחילה וסוף היא ברכה שלמה. טעם שני, אנחנו יודעים שכל ברכה שאינה סמוכה לחברתה פותחת בברוך וחותמת בברוך, כי זה בעצם השלמתה של הברכה, אתה פותח בברוך. והסיום הוא מעלה יותר גבוה, אחרי שפתחת וברכת אתה מפרט את תוכן הברכה, החתימה שלך היא כללית יותר והיא מרוממת יותר מאשר הפתיחה. כמו שראינו בשיטת המהר"ל קודם לכן שמדבר על ברכת המזון, אתה פותח אזן את העולם, ברוך אתה השם, אזן את הכל. ואזן את הכל מעלה יתרה על אזן את העולם. ובדרך כלל אתם תראו את זה ככה, יוצר אור ובורי חושר, ברוך אתה השם, יוצר המאורות. יוצר המאורות הוא יותר כללי מאשר הפירוט שבא בברכת יוצר אור ובורי חושר, והוא הדין לגבי רוב הברכות. אם כן, הברכה השלמה זה כאשר אתה קודם כל מפרט, ואחרי זה חוזר וכולל, ובזה הכללות היא, משעה שפרטת, הכללות מקבלת משמעות הרבה יותר רחבה, וזה ברכה שלמה. אז אומר המהר"ל, כדרך שהדברים אמורים בברכה, הוא עדין לגבי הודעה. כי אמרנו שברכה והודעה הם שני צדדים, ההודעה היא על הקיום, והברכה היא על הטוב, על השפע. וכדרך שבברכה, כשאתה מברך על השפע, אתה צריך לברך ברכה שלמה, כך כאשר אתה מודה על הקיום, אתה צריך לתת הודעה שלמה. הודעה שלמה כוללת פתיחה, שהיא פתיחה עם פירוט, ואחר מכן הכללה. ולכן, על הכל אנחנו מודים לך. שזה כמובן, הכללה, זה בדיוק עובד באותה מתכונת. כן, אך, כי יש עוד דבר מופלג בחוכמה. כי, עד פה רק צריך להסביר, כן, האמת היא, אמרתי כבר את רוב הדברים, אז בוא רק נזכיר את הדבר המופלג בחוכמה, וואי, חשבתי שנספיק יותר.
אז עכשיו אני אגמור את הפסקה הזאת בזריזות, אך כי יש עוד דבר מופלג בחוכמה, מה שצריך להזכיר בברכת הארץ הודעה, כי כאשר מזכיר בכל מקום הודעה, הוא מוסר עצמו אל השם יתברך בשביל הטובה שעשה איתו. כן, המהר"ל אומר את זה בספר גבורות בפרק ס"ד, כדאי לראות את זה בפנים, הודעה היא מסירתו של האדם והשלמתו אל השם יתברך. בטח לפי התפיסה של המהר"ל שההודעה היא הצלה והעמדת קיום, אז זה בעצם שיעבוד גמור של המודל, מי שהוא מודה לו. כי כאשר מזכיר בכל מקום הודעה, הוא מוסר עצמו אל השם יתברך בשביל הטובה שעשה איתו. כי זה עניין הודעה כמו שהתבהר עוד במקומו, זה המקום שהוא מבאר את זה שם, בהודו להשם כי טוב. עניין זה שכל הודעה מוסר עצמו אל השם יתברך ומפני, כי נתן השם נתן לאדם הארץ. אם כן, יחשוב השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם, הוא כאילו האדם חס ושלום יצא מרשות השם יתברך, כי הארץ נתן לבני אדם, והם מנותקים כעת. לכן צריך לומר הודעה תחילה בסוף, ובהודעה זו מוסר עצמו ונפשו אל השם יתברך שעשה איתו הטובה הזאת, ובשביל כך האדם והארץ הכל אל השם יתברך, ולא יצא דבר מרשותו יתברך. זאת אומרת, אף על פי שהוא נתן לבני אדם, בני אדם חוזרים ומשלימים עצמם אל השם יתברך בהודעה. כדי שתהיה כאן הודעה שלמה, צריך שיאמר הודעה תחילה בסוף, וזה הודעה שלמה, ודבר זה הוא דבר מופלג, ולכן יאמר הודעה תחילה בסוף, אף על פי שברכה סמוכה לחברתה, הרי לא נזכר הודעה בברכה שלפניה, כאילו היה נזכר הודעה בברכה שלפניה, לא צריך לומר אותה כאן.